אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט תחכמוני, ראש השלישי, הוא עדינו העצני, על 800 חלל בפעם אחת. מה פירוש 800 חלל בפעם אחת? 800 בלי פציעה. ודוד אז במצודה, ומצב פלישתים אז בית לחם. והתאבד דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער, ויסעו ויביאו אל דוד. ולא אהבה לשתותם, ויסך אותם להשם. ישאבו מים מבור בית לחם. אנחנו רוצים שיעור תנ"ך. אתה עושה רשת תקיפה איראנית. אבל אני רעב, וחוץ מזה, מה זה כל הסיפורים האלה? שישמע מה על דוד המלך. תראה, היום זה באמת יותר פשוט. אם אתה רוצה מים, אתה יכול פשוט להזמין וולט, אבל פעם... איזה וולט? הפלישתים חוזמים את הצומת. דוד רוצה מים מהבור שלו, ושלושה גיבורים פשוט דורסים את כולם כדי להביא לו כוס מים. מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? אדוני המלך, אתה מדבר על בית לחם? עמק רפאים כולו מוצף ממחנה פלישתים. המצבה שלהם יושבת ממש שם, בתוך העיר, על הבור. זו משימה מופרכת, דוד. לסקת את הלוחמים הטובים שלנו, לחדור לקווי האויב. בשביל כוס מים, יש לנו מעיינות כאן במדבר. לא, אלעזר, אתה לא מבין. זה בור ילדו של המלך. אמנם, הפלישתים לא מצפים לחדירה במדבר, אבל אם מתגלה, זה קרב ללא מוצא. האם המחיר לא כבד מדי? המים של בית לחם? אין להם טעם של מים רגילים. יש בהם טעם של בית. ומה קרה בסוף? בסוף הגיבורים הביאו לו את המים שהוא ביקש, אבל הוא שפך אותם לרצפה. זה כאילו, אתה מזמין שווארמה, השליח הגיע אחרי קרב יריות, ואתה זורק את הלפח כי אתה מחליט שאתה צמחוני. מה ההיגיון? מה אתם מספחים לנו כאלה שאלות כאלה? בשביל מה יש את AI? אורי, תנסה להיכנס לראש של הסיפור, תדמיין מה קרה בהמשך. אדוני המלך, המים מבור בית לחם אשר בשער. הבקענו את העיר והבאנו אותה. אבל איך אפשר? האם המים האלה רק מים, או שהם גם אנשים יכולים לפשוט לכם? אבל אדוני, סיכנו כל כדי שתשתה. דווקא משום שסיכנתם הכל, ואנחנו נסכן הכל עד טיפת דמנו האחרונה. דווקא משום שסיכנתם הכל, המים האלה קדושים מדי. אני לא מבין מה קשה לכם. רבנו אומר שהעיקר תמימות בפשטות. מה זה כל השאלות האלה? זה לא רק המים, מים שמה בנגה, הבן אדם סיכן את החיים שלו בשביל עדשים, כאילו למי אכפת ממג'דרה באמצע המלחמה, זה אפילו לא המבורגר. בוא תסתכל איתנו. שמע, תברח, הפלישתים באים, הם נראים עצבניים ולא אכלו צהריים. לא אכפת לי, מפה אני לא זז, שיבואו. אנשים, לא שווה לריב על זה. עצור. זה אנשים צהובים או ירוקים? ירוקים עושים לי צרדת. וואי, אשתי אמרה לי להפחית. אכפת לך, תסתער, זה בחינם! לא שילמת, לא קיבלת. וואי, עכשיו שאני חושב על זה, יצא גבר. אבל זה בסך הכל אנשים, מאוד נלחם את זה. אתה מבין? מה שנראה פשוט במבט ראשון, נראה לא הגיוני במבט שני. רגע, זה מזכיר לי משהו. הכפפות משי, שמעת? כן, יש את הסבתא שלי. לא זה. בואו תראו עוד פעם.
נו כבר, אמרתי נו! נחמה! לא! גנב! זה הפרה שלי! אוי, איפה נחמה? אוי. אולי היא הלכה פה? לא, היא לא פה. אולי היא פה? מי זה? איפה? הנה נחמה! הפרה שלי! לא! גנב! לא! לפחות תשאיר אותה לחלב של הבוקר. נחמה. מצב בלתי נסבל, אני לא יכול להמשיך ככה, אני צריך הגנה, בקצב הזה אני צריך לסגור את המשק. דבר ראשון, תרגע. אפשר להציע לך קפה, רוצה סוכריה? שיר רגע, ספר לי מה קרה. הם שוב הגיעו. מי זה הם? השודדים, הם באו, הם גנבו לי את נחמה. את מי? נחמה הפרה האחרונה שנשארה לי. אני חייב נשקים, צריך הגנה. אחי, מי אתה תופס 1004ב' בלי חתימה מהאום? אני לא יכול להציע אפילו רוגטקה, אנחנו צבא מסודר עכשיו, לא פלמח. אבל הם שרפו לי את הגורן. אוקיי, אני ארשום את זה במדור תלונות על יש תור של 3 שנים, תהיה סבלני. אתם השתגעתם כולכם, אתם יושבים כאן ועושים כלום. הפדאיון חוגג לי ברפת, ואתה מדבר איתי על תפסים? בסדר זה סדר. אי אפשר שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מה אתה רוצה, שתשלח אנשים בלילה בלי אישור מהמטה? זה לא עובד ככה. אתם קוראים לעצמכם צה"ל, כל הכבוד. אז אתה מאיר הר ציון? שמעתי שלחת בייגל מירושלים לנגדי דרך שטח ירדן, בלי לבקש אישור מאף אחד. הגבולות האלה זה רק המלצה של ווייז. הלכתי, היה פתוח, אז נכנסתי. בדיוק אנשים כמוך אני מחפש, הצבא שלנו התברגן. ראיתי את זה מאיר, את הגורן הבוער. המערכת הרשמית חושבת שאפשר לעצור את זה בנייר ומכתבים. פדאיון לא עוצרים במכתבים, הם עוצרים אותם ביוזמה ובנחישות וחדירה לשטח חייו לפני שהוא מגיע לכאן. בדיוק. אני מקים יחידה חדשה, 101. אני לא מחפש את החיילים הרגילים הפשוטים, אני מחפש את החיילים המשוגעים. אלה שעוד לפני שאומרים להם אי אפשר, כבר בחצי הדרך חזרה מהמשימה. המוטו שלנו הוא פשוט. הגבול הוא לא גדר, הגבול הוא רק המלצה. ארי, אתה מפקד. הגעתי, איפה נרשמים? אני צריך לצחצח נעליים למסדר בוקר, כי נגמר לי המשחה. 101 לא צחצחים נעליים, חביב. 101 נעליים שלנו צחצחו את השטח של האויב. אנחנו לא מחכים להם פה, אנחנו נלך אליהם ונעביר להם מעבר לגדר, שגם אם יהיו בעוד 5 קילומטרים פה, וגם אם יהיו בעוד 100 קילומטרים פה, אנחנו נמצא אותם בכל מקום שהוא. הלילה יוצאים לחדירה מעבר לקווי האויב, בלי מדים רשמיים, בלי לשאול אף אחד. מי שיגע בחקלאי שלנו ימצא אותנו אצלו בסלון. מאיר, הקור הזה. אני חושב שהידיים שלי נקפאו בצורה של רובה, אני לא מרגיש את האף שלי. למה אנחנו חייבים לטפס את הרי חברון עכשיו, שכל כך קר? למה לא יכולנו לדחות את המבצע, שזה חם יותר, באביב לדוגמה? וואי, ואיך אתה יודע שהפדאיון לא ישנים עכשיו מתחת לגוף? תתרכז תמיד בצעד הבא שלך. הם חושבים שבגלל הקור אנחנו לא נפתיע אותם. עכשיו זה הזמן המושלם להפתיע אותם. וואי, אני רואה את המטרה בבית חיל. זה חשוב שם, הם באמת לא ציפו לנו. אוקיי, תזכרו כמו שתרגלנו, מכה חדה, מהירה וכואבת. יאללה, 2, 3, מתקפה. שתדע, המפקדים מסתובבים מתעוררים. הם מנסים לחשוב לנו את הדרך חזרה לגבול. אוקיי, נסיגה מוכנת דרך הבית, יש לך את התחילת לסיום החגים. עכשיו, כשרואים את כל התמונה, הכל מתחבר. התסכול של החקלאים משנות ה-50 שגנבו לו את הפרות והתבואה, זה בדיוק אותו תסכול כמו של שמע בן מול הפלישתים שבאו לשדוד את השדות. נכון, זה לא היה מאבק בשביל קצת מג'דרה. מבאז באמצע השדה ואמר, אם יקחו לנו את השדה הזה, בסוף יקחו לנו את הבית כולו. זה לא היה מאבק לקניות, זה היה מאבק לריבונות. הבנתי! רגע, במה שאתה בנאם מלכים ולקרחו? דוד? רגע, עוד מחובתך. אז אם הבנתי נכון, אתה שפכת את המים לא כי לא היית צמא, אלא כי רצית לבדוק אם יש לנו רוח גבוהה? בדיוק, המים היו רק טעות.
רציתי לבדוק אם יש לנו לוחמים מספיק אמיצים. נו דוד, אתה רואה, הסטארט-אפ שלך עבד מצוין, 3,000 שנה מאוחר יותר, הצבא שלנו התברר והתחיל לדבר איתי בשפפים. הלו, טופס 1004ב' זה קדוש. חזרנו בדיוק לאותה רוח, לרוח של המים האחד. רוח של יוזמה, תעוזה, נחישות, ושום גדר לא תעצור אותנו. אמנם ה-101 פעלה רק 5 חודשים, אבל היא הוציאה את המדינה הזאת מהקיפאון. היא הראתה לכל האויבים שלנו שמי שיתעסק איתנו ימצא אותנו אצלו בסלון. אתם מבינים? זה הקו הישר שעובר בין שדה הדשים של התנ"ך לגבעות השלג של חברון ועד אלינו לכיתה. עם ישראל לא מחכה שיגנו עליו, עם ישראל יוזם. כי גם כשאנחנו חולמים על שלום, יש תחת גפנו ותחת עינקו. כולנו צריכים להיות... צבא של הרעות! אורי, הרסת את הפוזה! מה? אני מסיק מסקנות. מעכשיו אנשים יודע אם דוחפים בהפסקה, ונעמד כמו שמם בלגן ולא זז. חבר'ה, די עם כל הסיכומים, בואו תתקבצו, סלפי סוף שנה. עכשיו אתה...